מצטרף אלינו עכשיו הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, חג שמח. חג שמח. אתה מדבר איתנו מהסוכה שהייתה של אביך, הרב מרדכי אליהו, זיכרונו לברכה. אז קודם כל בבקשה, כמה זיכרונות מסוכת משפחת הרב אליהו? וואה, הרבה. מאז שאנחנו ילדים קטנים, אנחנו זוכרים את עצמנו בסוכה אצל הרב אליהו. בגדול זה המצווה עם הכי הרבה אהבה. אתה מרגיש את גם את האהבה של אבא וגם את מה שלימים למדתי שזה עניין סוכה, שזה סוג של חיבוק אלוקי. אלוקי מחבק אותך, עוטף אותך באהבה. זה כל העטיפה של הסוכה. שמאלות אחת לראשי וימינות תחבקני. אז זה מה שהרגשנו בסוכה של אבא כל החיים, וגם עכשיו, משתדלים. היו ביקורים בסוכת הרב שאתה זוכר במיוחד? ודאי, אני זוכר הרבה ביקורים. אני זוכר פעם את הרב עובדיה יוסף בא לבקר את אבא בסוכה. ישבו ו... זה היה משהו מאוד מכובד. היו הרבה ביקורים. רבנים גדולים הגיעו, דיינים. ואושפזין תמיד הרב היה מהדר מאוד בהזמנת האושפזין. מן הסתם גם הם היו. הרב, אנחנו מדברים בתקופת החג, אבל גם בתקופת בחירות, והמושג של סוכת שלום נשמע משהו כל כך רחוק מהמציאות של ימינו. אני ממש חושב אחרת. אני ממש חושב שאנחנו חיים במדינה שיש בה הרבה אהבה ואחווה ושלום. אני אספר לך רק עכשיו בדיוק חזרתי מהלל בתל אביב, שנחשבת מדינה בפני עצמה, מסתבר שזה ממש לא כך. יש לי הרבה חברים שהם רבני קהילות שמספרים לנו שבנעילה, לא רק בדיזנגוף, אלא גם בנתניה וגם בגדרה וגם בגבעתיים וגם בכל מקום היו אלפים. שאולי לא מצביעים את המפלגה כולם, אבל ממש מרגישים אחים כולם ובתפילה אחת כולם. ממש לא. אל תקשיב לאלה שמספרים על מכונות רעל ודברים כאלה, שזה פשוט לא שיקוף נכון של עם ישראל. עם ישראל הוא עם אחד. יש ויכוחים, ברוך השם. האמת והשלום יעבו. ואיך אתה רואה את המצב הפוליטי שהגענו אליו? טוב. ברוך השם טוב, אנחנו מבינים שכוח של... בוא נאמר ככה, אם אתה עושה את... בודק רק בין היהודים במדינת ישראל, אתה מבין שיש רוב מוחץ לאלה שהם מאמינים בהשם ורוצים ללכת בדרך השם. הערבים הם באמת לא חלק מאיתנו, הם גם מזהים את עצמם כמו פלסטינים. אני בכלל לא מבין מה הם עושים במדינת ישראל, אם הם רואים את עצמם כחלק מאומות זרות, מזדהים עם הרוצחים שלנו, לדעתי אין כאן מקומם. יש בעולם מושג של גר תושב. גר תושב זה רק אדם שהוא חלק מאיתנו, ולא שהוא אויב לנו. מי שמגדיר את עצמו כאויב שלנו, שיתכבד וילך לסוריה, לעזה, לא פה, לא איתנו. תכף הושענא רבה, תכף שמחת תורה. כמה מילים בבקשה הרב לגולשים שלנו לקראת הימים האלו. אנחנו במוצאי שנת שמיטה ויש מצווה מיוחדת בסוכות של שנת שמיטה לעשות את הקהל. אז הקהל זה לא רק יום אחד של הקהל. הרב מחב"ד חידש שזה שנה של הקהל. והוא חידש עוד משהו מעניין לומר בשמחת תורה כשפותחים את ההיכל ומוצאים את ספרי התורה, את הפסוק. עניינים הביא אותם מארץ צפון, וקיבצתים מירקתי ארץ, בם עיוור ופיסח, ערי ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. זאת אומרת, הקהל הוא מתחיל מכך שעם ישראל מתקבץ מכל הארצות לכאן. אנחנו השנה, תשפ"ג, כנראה נהיה כבר 50% מעם ישראל כאן, באמת קהל גדול ישובו הנה. ומצוות הקהל, שהיא מדרגה כמו מעמד הר סיני, מתקרבת אלינו. מה יותר משמח מזה? הגאולה עולה שלב מאוד משמעותי. חצי מעם ישראל עוד מעט פה. קהל גדול שבו הנה, ברוך השם. אשרנו, מה טוב חלקנו, אנחנו חיים בדור של גאולה. הכי משמח שיש. הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, תודה רבה וחג שמח. חג שמח לכולכם, עד בלי די.